שלום וברכה חברים יקרים, אני אליסף נחמני מחברת EV Energy, והיום אנחנו נציג בפניכם את עמדת הטעינה לרכבים חשמליים המובילה בתחום. אז יאללה, בואו נתחיל. אז ככה, יש לנו פה עמדת טעינה שמגיעה בקרטון איכותי, נוח ומתקדם, ומה אנחנו פוגשים ראשון? ראשון אנחנו פוגשים את המתלה. המתלה הזה זה מתלה שמיועד לגלגל את כבל הטעינה עליו, תועלים אותו על הקיר באופן פשוט עם 4 ברגים, וזה מאוד נוח. במקום שכבל הטעינה יהיה זרוק, אז הוא יהיה מגולגל בצורה אסתטית ונוחה. בואו נגיע לגולת הכותרת, שזו בעצם עמדת הטעינה שלנו. אז ככה, עמדת הטעינה שלנו, עמדת טעינה שמגיעה עם 3 שנים אחריות, באופן סטנדרט. לא צריך לשתף בפייסבוק את זה שהתקנתם את עמדת הטעינה שלנו. אתם מקבלים בדיפולט 3 שנים אחריות, ועם שירות הכי טוב שיש. אתם יכולים לפנות אלינו מתי שתרצו, ואם יש בעיות, אנחנו דואגים להגיע עד אליכם, לטפל בבעיה, ואם יש צורך, אז להחליף לעמדת טעינה אחרת. אז ככה, זאת הנסיכה שלנו בעצם. רק בואו נוציא אותה יפה, ככה שתוכלו לראות. כפי ששמתם לב, מדובר בעמדה מאוד קטנה. שימו לב ביחס לגודל של כף היד שלי. מדובר בעמדה קטנה, ככה שהיא אסתטית, היא לא תופסת הרבה מקום על הקיר. בואו נוציא אותה, ברשותכם. ובעצם זה נוח גם כן להתקנה. למה עמדת טעינה שלנו נוחה להתקנה? שימו לב, מדובר בהתקנה מאוד מאוד פשוטה. יש לנו פה 2 פלחים שיוצאים למטה, 2 דיבלים, 2 ברגים לקיר, ככה זה נוח. לא תופסת הרבה מקום, ובעיצוב אלגנטי, שחור יוקרתי. העמדת טעינה שלנו מתאימה לכל הרכבים החשמליים. זה לא משנה אם קניתם טסלה או רכב סיני אחר, זה לא משנה אם יש לכם פלאג אין או חשמלי מלא, העמדת טעינה מתאימה לכולם. זה לא משנה אם יש לכם בבית תלת פאזי או חד פאזי, העמדה יכולה להתחבר. בנוסף, עמדת הטעינה שלנו מגיעה עם כבל באורך של 7 מטרים. זה הסטנדרט שלנו. לא 5 מטר, לא 6 מטר, 7 מטר. למה זה חשוב 7 מטר? כי הרבה פעמים קורה מצב שהחנייה שלנו היא רחוקה מהמקום שאנחנו יכולים להתקין את עמדת הטעינה, אז ככה יש לנו גישה. ומעבר לזה, כבעלים של רכב חשמלי, לפעמים אנחנו מכנים את הרכב בצורות שונות, וכשהכבל הוא ארוך, אז הרבה יותר נוח להגיע לשקע הטעינה של הרכב בצורה נוחה. העמדת טעינה שלנו מגיעה גם כן עם כבל חשמל, כבל להזנת החשמל, היא מגיעה בצורה מובנית ומתחברת לפקט. זה מאוד נוח, אולי אתם פחות חושבים על זה, אבל החשמלאי המתקין, הדבר הזה עושה חיים קלים, ואתם רוצים שהחשמלאי שלכם יהיה מרוצה. בנוסף, עמדת הטעינה שלנו מגיעה עם אפליקציה בעברית. כמובן מי שרוצה להשתמש בשפה האנגלית היא נגישה, אבל שפה עברית היא מאפשרת לנו להשתמש ולהכיר את כל הפונקציות הקיימות באפליקציה בצורה נוחה. מה האפליקציה שלנו נותנת? קודם כל, יש אפשרות לשלוט בזרם הטעינה, אפשר להעלות את הזרם, להוריד את הזרם, ככה שיהיה נוח יותר. אפשר גם לנעול את הגישה לאפליקציה, לעמדת הטעינה. אם אתם גרים בבניין, אתם לא רוצים שכל אחד יתחבר, אתם יכולים להגדיר סיסמה. בנוסף, אתם יכולים גם לתזמן טעינה. היום אפשר להתחבר לכל מיני חברות, ספקיות חשמל, כמו אלקטרה פאוור, כמו פז חשמל, שמאפשרות תעריף של 20% פחות בין השעה 11 בלילה ל-7 בבוקר, מתחת לתעריף של חברת החשמל. זה אומר שזה חיסכון של 20%. אם יש לכם את העמדה שלנו ואתם יכולים לעשות תזמון טעינה, אתם יכולים לחסוך המון כסף. אני באופן אישי משתמש ברכב חשמלי, ואני מתזמן את הטעינה שלי כל יום לשעה 11:15 בלילה, והטעינה שלי מסתיימת באזור השעה 5 לפנות בוקר, 6 לפנות בוקר, 4 לפנות בוקר, תלוי כמה אחוז סוללה היה לי, אבל בזמן הזה אני מטעין בתעריף זול יותר. ככה שזה מאוד מאוד נוח. מעבר לזה, אתם עובדים באיזשהו מקום, אתם רוצים לשתף את היסטוריית הטעינה, אתם יכולים לעשות את זה בקלות. אתם יכולים גם להוציא את זה כקובץ אקסל, ולשתף את המעסיק שלכם, או את רואי החשבון שלכם, אם אתם עצמאים. בנוסף, יש לכם באפליקציה אפשרות להגדיר טעינה אוטומטית, או בשפה המקצועית זה נקרא plug and charge. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את אקדח הטעינה, מחברים אותו לרכב החשמלי שלנו, לצורך העניין, זה אקדח הטעינה, מכניסים אותו לרכב החשמלי ומתחילים טעינה אוטומטית. זאת אומרת, לא צריך להתחיל את הטעינה דרך האפליקציה, לא צריך צ'יפ, פשוט אנחנו לוקחים את אקדח הטעינה, מחברים לרכב והטעינה מתחילה.
מעבר לזה, אם אנחנו לא מסתדרים עם האפליקציה, אנחנו לא רוצים את ה-plug and charge, אז אנחנו יכולים פשוט להטעין עם צ'יפים. איזה צ'יפים? מדובר בצ'יפים מאוד קטנים ונוחים, כמו כרטיסים כאלה. רק רגע, נוציא אותם, נראה לכם. אתם מחברים אותם למחזיק מפתחות, אתם מקבלים 2, ואתם יכולים להתחיל את הטעינה על ידי הצמדה של הכרטיס לעמדת טעינה. איך עושים את זה? באופן מאוד פשוט. לוקחים את הצ'יפ ומחברים, מצמידים כאן למרכז עמדת הטעינה, והטעינה מתחילה. ורוצים להפסיק, לוחצים כאן, מצמידים את הכרטיס למרכז עמדת הטעינה, וזה מפסיק. חוץ מזה, העמדה המון זמן בשוק, ויש אלפי לקוחות מרוצים, ואנחנו באמת יודעים לומר שהעמדה הזאת נותנת את המיטב ללקוחות. אז אנחנו מזמינים אתכם, קודם כל, מי שיש לו שאלות, יכולים להשאיר לנו פרטים באתר, אנחנו חוזרים, אפשר לפנות אלינו לנציגי מחירות, אנחנו עוזרים. מעבר לכך, יש לנו שירותי התקנה בכל הארץ, לא משנה מאיפה אתם, מאילת, מרמת הגולן, מיהודה ושומרון, מהצפון, ממצפה רמון, מהערבה, לא משנה איך אתם בארץ, נדע להגיע אליכם, גם לתת לכם את שירותי ההתקנה הטובים ביותר, עם החשמלאים הטובים ביותר, ובנוסף, חשוב מאוד, אנחנו עובדים עם בודקי חשמל, הכל לפי מינהל רשות החשמל, ובאמת, הכי חשוב לנו לתת לכם את ההרגשה של שירות טוב, עמדה טובה וחכמה. אז אני אליסף מחברת EV Energy מקווה שנתתי לכם את הסקירה שתוכל לעזור לכם לבחור במוצר הטוב ביותר לרכבים החשמליים היום בישראל.